ביום הראשון של כיתה א', זיקו הזברה התעורר בהתרגשות. הוא קם מהמיטה, לבש את החולצה הכי צבעונית שלו ורץ אל המטבח. אבל אז הבטן שלו התחילה להציק. זה לא כאב ממש, אבל זה הרגיש כאילו משהו שם בפנים התעקש לו לצאת. זה היה הקקי החמקמק, אותו קקי שתמיד מסתתר כשצריך אותו ובורח ברגעים הלא נכונים. זיקו לא רצה שאף אחד ידע על הסוד שלו. הוא פחד שיצחקו עליו אם יקרה משהו מביך בבית הספר. עם הבטן קצת מעט קצצת והלב פועם חזק, הוא יצא לדרך והתפלל שהכל יעבור בשלום. בכיתה המורה טליה קיבלה את התלמידים החדשים בחיוך ואמרה ברוכים הבאים לכיתה א', כאן כולם לומדים וגם עושים טעויות וזה בסדר גמור. זיקו הרגיש קצת יותר טוב לשמוע את זה, אבל עדיין חשש שיקרה לו משהו לא נעים. הבוקר עבר בשלום, אבל בהפסקה, בזמן ששיחק עם פיפי אפיל ועם עוד כמה חברים, הוא פתאום הרגיש את הבטן לוחצת, אוי, לא, חשב זה בא עכשיו. זיקו ניסה לעצור את זה, אבל הקקי החמקמק שוב עשה לו צרות. כשהחברים עמדו מסביבו, פיפי הפיל קימט פיפי אפיל את החדק ואמר, מריח פה קצת מוזר, ואחד הילדים אמר, אולי מישהו דרך על קקי? וזיקו הרגיש איך כל הפנים שלו, וכל הפנים שלו, מתלהטים מבושה. הוא הוריד את הראש ולא אמר מילה, מקווה שאף אחד לא ישים לב שזה היה הוא. זיקו חיכה עד שכולם חזרו לשחק ורץ מהר לשירותים. שם הוא הסתגר וניסה לו לבכות. למה זה תמיד קורה לי? הוא שאל את עצמו בלב. כשההפסקה הסתיימה, הוא חמק חזרה לכיתה בשקט, מקווה שאף אחד לא יזכור את מה שקרה. באותו אחר הצהריים, אמא של זיקו הבחינה שהוא נראה עצוב במיוחד. מה קרה היום בבית הספר? חמודי, שאלה. בהתחלה הוא שתק, אבל אז, עם עיניים מלאות בדמעות, סיפר לה על הפספוס, ואיך החברים הריחו את הקקי. אמא חיבקה אותו ואמרה, זה לא באשמתך, זיקו. לפעמים דברים כאלה קורים, ועם קצת עזרה וסבלנות תראה שזה ישתפר. היא הציעה לו לתרגל לשבת בשירותים כל בוקר לפני בית הספר, ולהתחיל לאכול מאכלים שעוזרים לבטן לעבוד כמו שצריך. ואם תצטרך לצאת לשירותים בבית הספר, תמיד תגיד למורה. אני בטוחה שהיא תבין. למחרת זיקו ניגש למורה טליה ואמר לה בשקט, אני צריך לשירותים לפעמים, אפילו באמצע השיעור. טליה חייכה אליו ואמרה, כמובן זיקו, תצא מתי שאתה צריך בלי לבקש בקול. זה גרם לזיקו להרגיש הרבה יותר טוב. פיפי אפיל, ששמע את מה שקרה בהפסקה, התקרב לזיקו ואמר, גם לי זה קרה פעם, אתה יודע, אבל זה ממש משתפר עם תרגלים. כל בוקר אני יושב בשירותים, אפילו אם אני לא צריך, ככה אני עוזר לבטן שלי להתרגל. זיקו צחק, אז בעצם צריך להתאמן על קקי כמו על ריצה? כן, חייך פיפי אפיל, בדיוק ככה. בימים הבאים זיקו התחיל לשבת בשירותים בכל בוקר. בהתחלה זה הרגיש קצת מוזר, אבל עם הזמן הגוף שלו התחיל להתרגל. אמא הכינה לו שייקים טעימים בבוקר, והבטן שלו הרגישה קלה יותר. כשכן הייתה תקלה, זיקו כבר ידע להחליף לבד את הבגדים בלי להתרגש, וגם אם היה רגע מביך, הוא ידע שזה לא סוף העולם. החברים סביבו הבינו, והמורת עלייה תמיד עודדה אותו ועזרה לו. באחד הימים, בזמן שיעור ציור, שוב הרגיזיקו את הדקדוג המוכר בבטן, אבל הפעם הוא לא חיכה. הוא קם בשקט, יצא לשירותים, וחזר לכיתה בלי שאף אחד שם לב. כשהתיישב שוב ליד השולחן, פיפי קרץ אליו בחיוך. באותו ערב, כשהגיע הביתה, חייך זיקו לאמא ואמר בגאווה, היום לא היה שום פספוס. אמא חייכה אליו חזרה ואמרה לו, אני כל כך גאה בך, חמוד שלי, אתה רואה? עם סבלנות ועזרה, הכל אפשרי. וככה, צעד אחרי צעד, זיקו למד לא לפחד מהקקי החמקמק. הוא הבין שזה רק חלק קטן מהחיים, ושעם חברים טובים וסביבה תומכת, אפשר להתמודד עם כל דבר.